שלום, סולומוניקו. השלישי. נכון, נכון, אני שכחתי שהיו שניים לפניך. אתה יודע שאתמול אני עשיתי סיאנס ודיברתי איתה? מה באמת? ומה הם אמרו? איך, מה, כבר אז היה להם? זה מהקרמבו. הבנתי, אז כבר אז כל זה. אז תכף נעזוב את זה, מה שלומך, סולומוניקו? לך! מה זה? יו, לבריאות שיהיה? לך! מה אתה? מה? די, נו, מה קרה לך? אתה רוצה להדביק אותי? תתשש למקום אחר. אני תתש על הכלבלב? אולי, אני יודע מה. מה אתה רוצה, נו? אולי אתה רוצה לדוג איתי בקישון? מה? מה פתאום? אתה רוצה שאני אקבל סרטן? תגיד לי, מה יש לך היום? אתה מתעטש עליי, שולח אותי לדוג בקישון? אתה בכוח, אתה רוצה שאני חולה? אין לי ברירה, אבל זה אתה. בתור מנכ"ל החברה, אני חייב לעשות הכל כדי לשקם אותה. רגע, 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 סולומוניקו, אתה רוצה להגיד לי שאתה מנכ״ל טבע החדש? תגיד לי ראש עם מפרצים, למה יש לי הרגשה שאתה מופתע? אני בטח מופתע, מנכ״ל טבע, זה לא צחוק, מה זה? אתה מבין משהו בתרופות? מה אתה אלה? אתה יודע שאני גדלתי על אקמולי? מה זאת אומרת גדלת על אקמולי? היינו משפחה קצת יום, וקצת לילה, וכל הזמן אכלנו רק לחם ואקמולי. בבוקר לחם ואקמולי, בצהריים לחם ואקמולי, בערב לחם ואקמולי, בסוף שבוע... אל תגיד, סוף שבוע, לחם ואקמולי. אקמולי פורטה. בכל זאת שבת המלכה. בסדר, אז בלעת התרופות, אבל לא עבדת בזה. איך תדע מה לעשות? אתה יודע שכל הילדות שלי, אני וקונדופוני, שיחקנו ברוקח וחולה? אז יש לך ניסיון בתור רוקח? לא, בדיוק. הוא תמיד היה עומד בתור של התרופות ללא מרשם. אני מבין שלא הספק. למה אתה צוחק עליי ככה בין השורות? אז זה לא עניין ש... אלימות זה הפתרון! אני מנסה לשקם את החברה המושלת! אבל אתה היית צריך להסביר לקונדופוני איך לשחק, שלא יעמוד שם בצד. קונדופוני הוא לא רק חבר, קונדופוני הוא גם הומופת. אז אפשר לסכם ולהגיד שאתה לא מבין כלום בתרופות? הבית שיער דליל. מה? אתה לא יודע לצלוף לי לרגל. אתה תמיד בועט פה, ואחר כך ההפקה אין לה תקציב לתקן. אבל למה אתה קורא לי זה? אז תן לי לספר לך שיער דליל. המומחיות שלי היא הכנת תרופות סבתא. אני זוכר את הסבתא רבא שלי, אסטריקה. היא סיפרה לי דברים. אתה רוצה שאני אספר לך? לא, לא ממש. אז אני אספר לך בכל זאת. תחילתה של קרחת. הסכת, הסכת. בסדר גמור. אל תיגע בזה כלב, זה מסוכן. היה זה קיץ סגרירי. הגלים טולטלו את הספינה והים בוגדוני. שטני אני בירקון עם יד ימיני קונדופוני. שכל הירקון היה מלא לילונים ולוכלוכים. מעלינו כמו תמיד עפלו סכניים מק מק. אבל לא כתמול שלשום, אני רואה שהפליק פליקים שלו לא קשורה. מה קרה לו? אני הסתכלתי וראיתי מלמטה שיש לו פסוריאזיס. איך נדע? הוא במעוף ואתה? אני יש לי עין מזוינת. הבנתי. אמרתי לקונדופוני, בוא נעלה, נציל אותו, אני יודע, יש לי את התרופות של סבתא. אוקיי. אומר לי קונדופוני, עזוב אותו, שימות קוסומו. אמרתי לקונדופוני, למה אתה סנוב? תעזור. מה אתה מחשיב את עצמך לסם קיינד אוף ספיישל או סמטינג לייק דיס? הוא לא ענה. למה? אני הרמתי טלפון לחבר טוב שלי מקללה, שיש לו ליינים של צפלין. מתל אביב עד לסכניה מקמק. בשביל להגיע אליו? למה לא? היינו למרוח לו את המשחה של הפסוריאזיס. הבנתי, למה לא לקרוא לו למטה שיבוא אליכם? לא חשבת על זה. לקחנו את הצפלין עם מקללה, הגענו לו, המשכתי ככה עם את המשחה, נתנת לו ככה יפה. אוקיי. הוא עברי. והיום סכנה מק מק. יפה. אוי אוי אוי. יפה מאוד. יפה מאוד. כל הכבוד. אתה ממש מציל נפשות. מציל נפשות. תגיד לי, אבל תשמע, לא נעים לי, כן, אבל מאז שאתה המנכ״ל, אני כל הזמן קורא בעיתון שהמניה של טבע בירידה.
ומי הכושל שפרסם את זה? נו, עוד פעם כושל, נו, מה, עוד פעם אתה מאשים עכשיו את גילי מוסינזון? לא, אבל לא, מדובר בעיתונאי וכלכלן כושל. מי? סבר פלוצקר. העיתונאי והכלכלן הכושל. סבר פלוצקר לא כושל. כושל, בן כושל. קהל יקר, קהל נכבד. מה סבר פלוצקר? כושל, בן כושל. וזה אנשים עם רצרץ פתוח. בסדר, טוב, בסדר. כנראה שהמניה לא תעלה בקרוב. תודה רבה לסומון מקור שלישי. תודה רבה. אתה רוצה להיכנס איתי שותף בסירופ לשיעור? לא, לא תודה.